אז דבר ראשון אני אספר לכם שאנחנו פותחים סבב חדש של הטניה וזה משהו הולך להיות ממש מגניב, מיוחד, מתחילים ללמוד את זה מההתחלה וזה הולך להיות מועדון טניה אתם מצטרפים בעצם למועדון, ללימוד של הספר מההתחלה עד הסוף, תהליך עומק ממש ממש טוב שאתם הולכים לעבור משולב עם גישה להמון המון המון קורסים ותכנים נוספים, זומים עם הרב מניס ללוות את התהליך, זומים עם איתן עזריה, שיעורים ברמת גן ובירושלים שאפשר ככה לשחק ביניהם, הקלטות, קבוצות מיקוד לעבודה של עיבוד החומר, המון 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 דברים טובים, אני רוצה שתירשמו. אני שולח לכם פה, אפילו עדיין עוד לא פרסמתי את זה, אבל אתם תראו ראשונים את האתר, את הדף נחיתה של המועדון טניה, שאני ורונה עובדים פה הרבה זמן, עובדים כאילו להקים את כל המערך שלו והתשתית שלו ככה בעצמנו, וכדי שיהיה חוויה טובה, אז ממש כאילו שווה, אל תפספסו. עכשיו ברוכים הבאים, שוב לשיעור דבר מלכות. השיעור שבו אנחנו לומדים כל שבוע שיחה של הרבי מאוסף השיחות שלו שנקראים דבר מלכות, השיחות האחרונות שהרבי אמר לנו. לעת עתה. אנחנו לומדים את השיחה שמבוססת על השבוע שהיה, על הפרשת השבוע שהיה. השבוע אנחנו סיימנו את ספר במדבר. אנחנו מתחילים את ספר דברים, התחלנו את זה כבר עכשיו בתפילה של המנחה ואמרנו חזק חזק ונתחזק, כשמסיימים את ספר uh, במדבר יש בזה בחינה של סיום התורה כולה, כי ספר דברים הוא חזרה על התורה, הוא חלק מהתורה כמובן, אבל מבחינת התוכן הוא נקרא גם משנה תורה, כי הוא חוזר על כל התוכן, אז ברמה מסוימת סיימנו ללמוד את התורה ועכשיו הספר השני הוא חזרה מדהים שיש חטופים שנמצאים מפרשת בראשית בשבי. ואנחנו ממש עוד מעט מסיימים, אז עכשיו סיימנו את כל הארבע ספרים הראשונים, ו... וזה באמת זמן בשבילם לחזור. מה הם לא עכשיו? אז השיעור הזה, גם זה הזמן להגיד שהוא הוקם והוקדש לזכות החטופים, ובפרט לאגם בת מירב. ולאבינתן בן דיצה שאנחנו מתפללים לשמוע בשורות טובות על שובם. <laughs> אז היום אנחנו נלמד קצת על אהרון הכהן כי עוד מעט זה ראש חודש אב וראש חודש אב חוץ מזה שזה המולדת של רעות זה גם ההילולה של אהרון הכהן. היום, היום זה של רשי עכשיו, שתדע. אה, באמת? כן. רשי? וואו. אז קודם כל... היום uh... רשי, מחר אהרון הכהן. רגע, אבל מחר זה לא ראש חודש, אבל... מחר בערב זה ראש חודש. ביום שני, ביום שני. מחרתיים, טכנית. בבוקר, ראשון בערב, שני בבוקר. אז אחר. באמת שיהיה... אנחנו נדבר קצת על אהרון הכהן. והנה הערב יש לנו את ראש רש"י מחר אהרון הכהן. אז ככה, הרבי מתחיל מזה שבאמת צריך לזכור שסיימנו ספר רביעי שבתורה, שסיומו מהווה גם את סיום כל התורה. וגם בסיום הספר שסיימנו לקרוא עכשיו היה כתוב, אלה המצוות והמשפטים אשר ציווה השם ביד משה אל בני ישראל בערבות מואב על ירדן יריחו. כאילו ממש זה נשמע, שומעים שזה כאילו כמו סיימנו, זהו, אלו ה... זה. שאז נשלמו כל ענייני מצוות התורה, זאת אומרת כל המצוות נאמרו, עכשיו המשנה תורה זה הנאום, ההספד שמשה נותן לפני עזיבתו, וככה הוא מסכם את הדברים ונזכר בדברים ומסביר את האירועים שהם חוו. עכשיו כשאנחנו מסיימים את הספר הזה, אנחנו אומרים חזק חזק ונתחזק, אנחנו זה מה שאנחנו אומרים. אבל מצד שני אנחנו אומרים את זה ממש בסמוך לראש חודש אב, כניסה לת... לתקופה של אבלות, של דינים, של קושי, אנחנו מתחילים לדבר על תשעה באב, על החורבן, אז בעצם יש איזושהי שאלה, איך זה שאנחנו מדברים על חזק חזק ונתחזק דווקא בתקופה שמייצגת חלישות של קדושה. אז כמובן מי שלומד פה כל שבוע כבר יודע שבחסידות הכל זה הפוך על הפוך ואנחנו יודעים שיש אה, כמה הסברים לאיך אנחנו אומרים חזק קודם כל הוא אומר אפשר להגיד שזמן זה קשור עם מעמד ומצב של חלישות ולכן יש צורך והכרח לחזק בגלל שאנחנו הולכים לתקופה של חלישות אז צריך להגיד חזק חזק ונתחזק כדי לחזק את הדברים אבל לפי ההסבר הזה זה אומר שהחזק ונתח... ונתחזק זה ההפך מהאווירה מה, מה שבאמת, ממה שבאמת קורה. זאת אומרת באמת קורה משהו עצוב קשה, בגלל שקורה משהו עצוב וקשה, אז צריך להגיד חזק ונתחזק. אז זה כמובן לא, לא מספיק הסבר שמספק את הרבי, כי הרבי כל הזמן הסביר לנו בכל המאמרים שבפנימיות החושך הכי גדול הוא האור הכי גדול, והגלות הכי גדולה היא הכנה לגאולה הכי גדולה. אז התוקף והחוזק שאנחנו מדברים עליו בחזק חזק ונתחזק הוא צריך להיות דווקא קשור לעובדה שאנחנו מתקרבים לתשעה באב ולכל הנושא של החורבן. אז מה העניין? העניין הוא שהיו לנו בעצם שלושה, היו לנו שני בתי מקדש והולך להיות שלישי. והוא מסביר שלכל אחד מהם, מהבתי מקדש הקודמים היה מעלה וחיסרון. הבית מקדש הראשון, המעלה שלו הייתה זה שהוא היה מאוד מאוד קדוש. הוא ניתן מהוראות מפורשות של בורא עולם שניתנו בנבואה לשמואל הנביא. שמואל הנביא העביר מגילה כתובה מפורטת עם ההוראות לדוד המלך. דוד המלך העביר את זה לשלמה המלך, ושלמה המלך בנה בית מקדש שכל כולו קדושה. הבית היה מאוד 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 גבוה, מאוד נוער, העולם כולו הסתנוור מהאור של בית המקדש. מה היה החיסרון ומה גרם לחורבן של הבית הזה? האור היה כל כך אלוקי וגבוה שזה הגיע מהצד המשפיע, מהצד של, של בורא עולם, מהעליון אל עבר התחתון, אבל התחתון לא היה לו את היכולת, לא היה לו כלי ויכולת לספוג את האור הזה. זה כמו שאני אקח פנס ואני אעיר על בן אדם, אז הבן אדם עצמו הוא לא סופג את האור אלא הוא, הוא נראה מואר, יש עליו מלא מלא אור אז הוא נראה מואר, אבל זה לא האור שלו, זה אור חיצוני שמאיר עליו, אז העולם קיבל אור מאוד מאוד גדול מבית המקדש הראשון של שלמה, אבל העולם עצמו לא היה בבפנים מואר, אלא שהוא רק היה מואר מצד ה... האור העליון הגבוה שירד אליו מהבית מקדש המאוד גבוה הזה ולכן זה לא יכל להחזיק כי כשהאור לא הופך להיות מעוקל ומעובד ברמה הפנימית זה לא יכול להחזיק וזה גרם לחורבן. הבית מקדש השני הוא היה כאילו קצת פחות קדוש, פחות גבוה, היו בו פחות ניסים, היה הרבה הרבה דברים על טבעיים שלא קרו שם המצב האנושי היה שם יותר מודגש. הוא היה גדול יותר דווקא, הוא החזיק הרבה יותר שנים, ולמה זה? כי הבית המקדש השני הגיע מפעולה של האנשים, של הבני אדם, של החוויה של גלות, חזרה מגלות, בנייה של הבית מקדש, והורגש שם יותר המעורבות האנושית. אז מה זה אומר? הקדושה שלו הייתה לא כל כך גבוהה, היה שם גל. יותר כאילו שחיתויות, יותר עניינים של שנאת חינם, כל הדברים שאנחנו יודעים, בסוף הוא נחרב בגלל התנהלות לא מדויקת מספיק של האנשים. אז המעלה של הבית מקדש השני הייתה, הייתה הרבה, הוא היה הרבה יותר מחובר לקרקע, לאנושיות, לבני אדם, אבל זה גם היה החיסרון שלו, והוא בסוף לא הצליח להגיע לקדושה שהיא מספיקה כדי להישאר אה, כמו שצריך. מה יהיה בבית מקדש השלישי? הבית מקדש השלישי הוא צריך להיות באופן העתידי הוא מקדש השם כוננו ידיך שעליו כתוב כבר בשירת הים בנוגע לבניין בית המקדש שהיו צריכים לבנות בכניסה לארץ תכף ומיד עם מאמר הז"ל אילו זכו ישראל כיוון שעלו פרסות רגליהם מן הים היו נכנסים לארץ ואז הייתה הכניסה לארץ גאולה נצחית שאין אחרי הגלות הוא בניין בית המקדש נצחי שאין אחריו חורבן. הבית המקדש השלישי הוא יהיה נצחי ואין אחריו חורבן. למה? כי הבית המקדש השלישי הוא יהיה בדיוק החיבור המושלם בין אור עליון גבוה, השפעה אלוקית מאוד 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 חזקה, שזה היה מה שהיה בבית, בבית הראשון, בבית של שלמה, מעורבות וחיבור אנושי. מאוד חזק, זאת אומרת יהיה כלי לבני אדם לשאת את האור הזה הרבה יותר אז המקום האנושי יהיה הרבה יותר חזק אז מצד אחד המעלה של שזה רק אור גבוה זה שזה אור בלתי מוגבל זה אור מאוד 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 גבוה כי הוא לא מתחשב ב... ב... באדם שמקבל את האור הוא פשוט מסנוור אותו באור גבוה אז זה אור מאוד גדול המ... אבל החיסרון זה שהבן אדם לא מחובר המעלה באור קטן, מצומצם, אנושי יותר, זה שהבן אדם מחובר אליו, אבל מצד שני זה אור מצומצם. אז בגאולה, בבית מקדש השלישי, יהיה אור אלוקי מאוד גבוה, ועדיין יהיה, הוא גם מתקבל. והחיבור המיוחד הזה בין העליונים לתחתונים, בו, בין האור העליון לאור התחתון, בין האור האלוקי לאור האנושי של העם היהודי, ייצר בית מקדש נצחי, כי יהיה איזון וחיבור בין הדברים. עכשיו העניין הזה אנחנו רואים דרך החלוקה בין הספיר... המספרים המספרים הראשונים בעצם גם אותיות א' ב' ג' אבל גם 1, 2, 3 אגב יש איזה מאמר פה ולא ביקשתי לבוא לעולם יש במאמר אה, על מתן תורה בוא נראה 1, 2, 3 הקשר הסודי שבין מתן תורה לחתונה. <אח> <אח> יש, פה אנחנו מסבירים את זה בפירוט, את הנושא הזה של הספרות האלה על פי קבלה, אבל הרעיון הוא כזה, אחד זה א', זה אלופו של עולם, זה אלוקות, זה, זה אור גבוה מאוד, כי זה אחדות. אחד זה אחדות, ואין שום דבר שמפריע לאחדות הזאת. זה אה, פשוט אור אינסוף, זה הרמוניה, זה אחדות, אה, אהבה, מה שאתם רוצים, אין שום דבר שפותע, פותח, מסתיר, אלא יש רק אחד, רק אלוק, אלוקות אחת. החיסרון בדבר הזה זה שזה רק אלוקים, אז לא טוב להיות אדם לבדו, זאת אומרת זה רק אלוקות, אין פה אף אחד אחר שרואה, אין, אין גילוי של הכוחות האלוקים למישהו אחר, אין התגלות של הכוחות, זה פשוט אחד. ולכן האחד הזה הוא בעצם גם לבד, הוא אקסקלוסיבי. שתיים, זה מרמז על קונפליקט. יש שניים. זכר נקבה, עליונים תחתונים, אה, רוחני וגשמי, אה, ימין ושמאל. כל מה שאתם חושבים עליו שהוא, שהם הפכים, זה מגיע משניים. שניים זה לעומתי. יש אותך? יש אותי. אני נגמר, אתה מתחיל? אתה שונה ממני, אני שונה ממך? יש שניים. שניים זה לא, זה לא תמיד מסתדר. זה לא תמיד מצליח. גברים, נשים, ימנים, שמאלנים, כן? כל דבר שהוא שניים, הרבה פעמים זה הולך על אופן של חילוק. אתה תיקח את כל התכונות האלה, אני אקח את כל התכונות האלה, ולכן אנחנו לא מתאימים, ויש איזושהי התנגשות. שלוש, זה בעצם, התוצר של ההתמזגות של השניים האלה כשהשניים האלה מצליחים להתמזג ולהפוך להיות מחוברים שוב אז נוצר שלוש שלוש זה, זה ה... השלם שהוא גדול מסך חלקיו זה האור שהוא גבוה יותר אפילו מהשניים יחד זה יותר גדול כמו ששניים מתחברים ויש תינוק זאת אומרת נוצר חיים זאת אומרת נוצר משהו שהוא גדול יותר משניהם וככה האחדות האלוקית שואפת כביכול להשתדרג ולהפוך להיות שלמה אה, אה, היא כבר הייתה מושלמת אבל עכשיו זה שלמות אחרת שלמות שמגיעה מתוך התגלות הכוחות והתאחדות עם הנבראים שזה מה שבית שלישי מסמל את הספירה שלוש את החיבור בין הבורא לנבראים אז החידוש של בית שלישי בגאולה השלישית, מספר שלוש, הוא בחיבור ואחדות של העליון והתחתון גם יחד, שלכן יהיה באופן של חוזק ותוקף בתכלית השלמות, גאולה נצחית ובית המקדש הנצחי, בעזרת השם בקרוב. עכשיו אני מדלג לאות ח' ועכשיו אנחנו נגיע לנושא של אהרון הקוויין שאמרנו שהיורצת שלו. אז עניין נוסף שקשור עם אה, הכניסה של אה, הסיום של הספר אה, במדבר, התחלת ספר דברים והכניסה של חודש אה, מנחם אב. כתוב בפרשתנו, פרשת אה, מסעי ויעל אהרון הכהן אל הור ההר וימות שם בחודש החמישי באחד לחודש יום ההילולה של אהרון הכהן בחודש החמישי באחד לחודש מה זה חודש החמישי אחד לחודש? זה ראשון באב זה מדהים אנחנו קוראים את זה בסמוך לתאריך זה יוצא כאילו בספירה של ה... בקריאה השנתית של התורה זה שאנחנו קוראים את זה ממש בסמוך לתאריך ושהתורה מציינת את התאריך שלו. עכשיו שימו לב, עניין זה שיום המיטה התפרש בתורה ככה, בתאריך כזה מדויק, הוא חידוש שלא מצינו דוגמתו בכל התורה כולה, לא אצל משה רבנו, לא אצל מרים ולא אצל ג' הארות. יודעתם את זה? אהרון הכהן הוא היחיד שהתורה שכאילו קדוש, הקדוש ברוך הוא מכתיב בתורה את, התאריך, את תאריך פטירתו המדויק. כל השאר אנחנו יודעים את זה ממסורת שבעל פה. זאת אומרת אין יורציית יותר מדו, כאילו מדויק זה לא מזה. לא. מזה, זה לא מגיע ממסורת, זה ממש כתוב בתורה חקוק. <מסתבר> ומסתבר לומר שבתוכנו של יום זה, בחודש החמישי, באחד לחודש, מרומז כללות עבודתו של אהרון. שלכן נעשה... וואי, אני לא מדבר לרמקול, אחרי זה לא יצא לכם מהקלטתו. אוקיי, מסתבר לומר שבתוכנו של יום זה, בחודש החמישי, מרומז כללות עבודתו של אהרון, שלכן נעשה בו ביום גמר ושלמות עבודתו, שכל מעשיו ותורתו ועבודתו אשר עבד כל ימי חייו, מתגלה ומאיר מלמעלה למטה. ופועל ישועות בקרב הארץ. יש עניין, כתוב את זה בתניא, באגרות הקודש, יש איגרת מאוד מפורסמת, שהאדמו"ר הזקן כותב אה, אה, כנחומים למישהו, אה, שכחתי שם, אחד הרבנים, שהבן שלו מת. עכשיו, זה איזשהו אדמו"ר חסיד, והבן שלו גם היה חסיד מאוד גדול, והוא כותב לו בעצם, ש... עיקר ההתגלות של הצדיק זה אחרי שהוא מת. למה? כי כשהצדיק נמצא בתוך גוף גשמי, אז בעצם ההשפעה שלו מוגבלת לטבע של ה... היא הרבה יותר מוגבלת לטבע. זאת אומרת, מספר האנשים שהוא רואה זה האנשים שנמצאים איתו בחדר. ההשפעה שלו הוא יכול לתת ברכה או משהו כזה, כאילו הוא מחובר לזמן ולמקום. וההשפעה שלו היא יחסית, אפילו שהוא צדיק ואפילו אם הוא יודע לחולל ניסים, היא מוגבלת לתוך העובדה שהוא בתוך הטבע, שהוא בתוך, ה, בתוך הגוף. ברגע שהוא הופך להיות רק נשמה ללא גוף, ההשפעה שלו הופכת להיות בלתי מוגבלת, ואז הוא יכול להשפיע באופן שחוצה מקומות, זמנים, ימים, אה, הכל. ויותר מזה, עיקר ההתגלות של העשייה של הצדיק, של התרומה שלו לעולם, של ההשפעה שלו, לא יכולה להתגלות כל עוד הוא נמצא. למה? כי כל עוד הצדיק נמצא, פיזית, אז זה כמו שאמרתי עם הפנס. אנחנו כולנו כאילו מוארים מהצדיק, הצדיק הוא כמו פנס, אז זה נראה שכולנו יש אור, שלכולנו יש אור, אבל האור זה האור של הצדיק. שפשוט מסנוור אותנו, שמאיר עלינו, אבל זה לא אור שנובע מאיתנו. זה לא אנחנו מאירים, זה כמו שמנורה מאירה את החדר, אז החדר לא מואר, אלא שהמנורה מאירה את החדר. תסגור את המנורה, החדר חזר להיות חשוך. החדר עצמו לא מאיר, אלא המנורה מאירה את החדר. אז ככה גם הצדיק. הוא מאיר את, ה, את, ה, את, ה, את היהודים, את החסידים, את העם שלו, אבל הם עצמם, אנחנו עוד לא יודעים אם ההערה של הצדיק נספגה בהם. כש, אחרי שהצדיק הולך, ומודדים את זה אפילו כמה דורות קדימה, אפשר להתחיל לראות, או, עכשיו בואו נראה מה הוא עשה פה. כמה זרעים הוא זרע פה. כמה ההגות שלו השפיעה, המצוות שלו השפיעו, הברכות שלו השפיעו. זה מדהים אגב, כי יכול לראות, יכול להיות מישהו ש, שבזמן חייו הוא ייראה גדול הדור, מטורף, מעריצים אותו, חולים, כאילו באמת הכל נראה תלמיד הכי חכם, הבן אדם הכי מכובד, הכי זה, הלוויה ענקית. אחרי כמה חודשים, שנה, שנתיים, מאז שהוא מסתלק, בסך הכל עבר, אין הרבה יותר מדי מה לקחת משם, כאילו זה פחות או יותר נגמר, פחות או יותר, כאילו הנשמה כנראה עלתה גבוה למעלה ובסדר, מחכים, עוברים לצדיק הבא, אין לך, אין לך מה לקבל יותר. ויכול להיות מישהו אחר, שאפילו יכול להיות שבזמן חייו הוא היה, לא היה לו הרבה חסידים, או לא היה לו משהו יותר מדי גדול, או משהו כזה, אבל פתאום הוא, אחרי שהוא נפטר, מתחיל להיות Uh, הגדלה של הפעילות שלו, של העשייה שלו. אז רעים שהוא זרע, מתחילים להצמיח עוד פירות, עוד, עוד עצים, עוד להתפשט עוד, לייצר עוד דברים ולגדול. כמובן שלמשל בנושא של הרבי, אנחנו רואים שהוא גם בזמן העשייה שלו, בגוף פיזי, הוא פועל... Uh, בצורה עולמית, גלובלית, חוצת גבולות, משפיע על המון אנשים, כותב המון מאמרים, כאילו... קראתי עכשיו שהוא כתב 800 שיחות רק על רש"י. 800 שיחות רק פרשנויות להסברים לרש"י. אז רק טיפה בים לעומת הדבר כאילו, כמות ההגות שהוא עשה, התורה שהוא הביא, האנשים שהוא עזר להם ופגש אותם ותקשר איתם, וכל זה, כמה שהוא עשה את כל זה, לעומת מידת ההשפעה שהולכת להיות לו מהרגע שהוא מסתלק, ההשפעה הולכת ומתעצמת וגדלה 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 וגדלה, ומייצר עוד חסידים, מייצר עוד בתי חב"ד, מייצר עוד השפעה, עוד אורות, עוד הגות, עוד קורסים, עוד ספרים, הכל מתחיל ל... ל, ל, ל ואז מבינים את עוצמתו של הח... אז, אז ההתגלות של העשייה של הצדיק בעולם הזה באמת מגיעה לידי מימוש וביטוי רק אחרי שהוא מסתלק. ולמה רבי מביא לנו את זה? הוא מביא לנו את האיגרת הזו של האדמו"ר הזקן, כדי שנבין שהתורה אמרה לנו את התאריך פטירה של אהרון, כדי להגיד שהעבודה שאהרון עשה בחיים שלו באמת מקבלת את הערך שלה ואת ההתגלות שלה ביום, ביום הפטירה שלו. החל מיום הפטירה שלו. אז, היא, אז מה, מה, מה העבודה המיוחדת של אהרון? הננו המיוחד של אהרון הכהן, למדים מיום הסתלקותו, גמר ושלמות עבודתו, שכתיב, ויראו כל, ההודע, ויראו כל העדה, כי גבה אהרון, ויבכו את אהרון שלושים יום כל בית ישראל. זה מה שכתוב בתורה. אגב, לא כתוב את זה לגבי משה. ומשה כתוב ויבכו בני ישראל. לגבי אהרון כתוב ויבכו כל בני ישראל. כן? האנ... אז, אז רש"י מוסיף האנשים והנשים. רש"י מסביר למה כתוב פה כל ולמשה לא כתוב כל. להדגיש שזה היה האנשים והנשים לפי שהיה אהרון רודף שלום. שימו לב למילים, כל מילה מדויקת. ומטיל אהבה. היה מטיל אהבה. אז העניין של, ו וכתוב במשנה, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זה אהרון הכהן. אז העניין שלו זה קודם כל שהוא היה עושה שלום בית, ממש מתואר איזה, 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 איזה גישורים, הוא היה עושה גישורים, והוא היה עושה שלום בית, והוא היה יועד זוגיות, והוא היה, היה מנטור. והוא היה אה, מגשר בין כל מיני סכסוכים. העניין שלו היה כל הזמן לחזק אהבה של עם ישראל. זה היה התרומה שלו, זה היה הכוח שלו אה, להשפיע וללמד ולהאיר את הנושא של אהבת ישראל. כן? אז משה רבנו יותר העניין שלו זה דעת, דעת באלוקות וחוכמה, וידיעה. משה קשור בספירת הדת, אהרון קשור בחסד וכך כל הכוהנים למעשה, כל הצאצאים שלו, הכוהנים, ברכת הכוהנים זה המשכה של חסד, חסד זה אהבה. אז כהנים למשל, שאם, אם, אם, אם כהן לא אוהב מישהו בבית כנסת והוא עולה לברכת הכהנים זה ממש בעיה, אסור, הוא... ברכת הכוהנים חייבת לי לעשות מתוך אהבה, מתוך חסד, כי הם צאצאים של אהרון שעיקר העבודה שלו היה אהבה. ובהמשך לזה נאמר, וישמע הכנעני, שמע שמת אהרון ונסתלקו ענני כבוד. ועל דרך זה בפרשתנו, שבהמשך למיתת אהרון נאמר, וישמע הכנעני, ללמדך שמיתת אהרון היא השמועה שנסתלקו ענני כבוד. אז באמת, אחרי שאהרון נפטר, אחרי שמרים נפטרה, אה, לא היה יותר את הבאר מים. Stage. אחרי שמשה נפטר, אז בוודאי לא היה הנעלם. מה יש לנו מכל הניסים? אהרון קודם, אבל אהרון קודם, אחרי שהוא הולך, אין את הענני כבוד. אני חושב שמשה זה כבר העמודי אש. אבל כל פעם שהם הלכו, התחלש איזשהו נס, נעלם איזשהו נס. אז באהרון הענני כבוד, שזה בעצם, מה זה הענני כבוד האלה? תחשבו שהלכו 40 שנה במדבר, זה חום אימים, זה שמש יוקדת, זה זוועות עולם, לא אצלם. היה להם כמו מזגן נייד, עננים שמקיפים אותם כל הזמן, מייצרים אה, אווירה אה, נעימה, מזג האוויר נעים, צל מהשמש, וזה גם אפילו היה מה שאני צריך, אני צריך לענן הכבוד, מגייס את החולצה. זה היה מגהץ, זה היה עושה כמו עדים כאלה שמגהץ את, את, את הבגדים, שהבגדים יראו נקיים ומגוהצים כל הזמן, הם הלכו ונראו טוב, מכובד, אז זה איזושהי אה, עננה רוחנית וגשמית של טוב, של הגנה, של אה, אה, הדרכה, של נחמה שהייתה, ואז תחשבו שאהרון נפטר וזה פשוט מתפוגג. ואז כתוב, וישמע הכנעני. אחרי זה תקפו את עם ישראל, כי שמעו שאהרון נפטר. איך הם ידעו שאהרון נפטר? כי הם ראו שהענני כבוד שהגנו על עם ישראל, נעלמו והתפוגגו. אז מה הקשר והשייכות בין בית העניינים המודגשים במיתת אהרון, גמר ושלמות עבודתו, רודף שלום, וענני כבוד? עכשיו, מה, ש... מה הקשר בין הענני הכבוד לבין... הסוג עבודה שאהרון עשה, שאמרנו שזה עבודה של אהבת הבריות וקירוב הבריות מתוך חסד ואהבה. המעלה המיוחדת של ענני כבוד שהיו בזכות אהרון, גם לגבי המן והמים שניתנו לכל העדה בזכות משה ומרים, אה הנה זה מה שהיה חסר לי. משה זה מן, מרים זה מים, והאהרון זה הענני כבוד. אז המן ניתן במדידה והגבלה. עומד לגולגולת. המים, אם היות שלא היו במדידה והגבלה, הרי הם באים באופן של התחלקות לכל אחד ואחד בפני עצמו. מה שאין כן ענני הכבוד, הם מבחינת מקיף של למעלה מהתחלקות, שהקיפו והגנו על כל בני ישראל בשווה. איזה יופי. הוא אומר פה, מה הקשר בין העבודה של אהרון לבין סוג הנס שליווה אותו והסתלק כשהוא הסתלק? אז משה רבנו, קשור במן. המן היה, מוגב... לכל אחד קיבל כמות של מן וצור... וצורה של מן, והמקום שהוא קיבל בו את המן, לפי הדרגה שלו. דרגת הצדיקות שלו, ההשגה הרוחנית שלו. כתוב שרשעים, המן שלהם היה רחוק מהבית, צדיקים, המן שלהם היה קרוב לבית, היה כמויות שונות, היה קירובים שונים. כי, ה... כי משה קשור בידיעה, בחוכמה, וזה דבר שיש בזה דרגות שונות. מרים היא הביאה מים, ומים הם היו בלתי מוגבלים, אבל עדיין כל אחד זה אישי, כל אחד הולך ושואב לעצמו את המים, ושותה את המים בעצמו בתוך הגוף שלו. זאת אומרת, זו עדיין חוויה נפרדת, אינדיבידואלית. הארון קשור בעננים, שזה הנס שהוא הכי כללי. העננים עוטפים ומחבקים את כולם יחד. זאת אומרת זה נקודה של, זה נס של למעלה מהתחלקות לפרטים, זה נקרא מקיף, מי שבשער האיכות והאמונה בלימודים שלנו בימי שני, בשיעור הקודם בדיוק דיברנו על אור מקיף. אור מקיף זה אור שהוא לא נכנס באופן פנימי ופרטני לפרטים של כל אחד ואחד, לדרגה המיוחדת של כל אחד והתכונות של כל אחד, אלא הוא אור כללי ומקיף, למעלה מהתחלקות. אז שימו לב שהנס של הארון, העננים, זה משהו שהוא למעלה מההתחלקות, זה כולם היו יחד עטופים בעננים האלה. וזהו גם תוכן העניין של אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מצד הדגשת נקודת האחדות של כל בני ישראל של למעלה מההתחלקות. איך אהרון היה עושה את זה? איך הוא היה מקרב את כולם ומפיץ אהבה? על ידי שוב התחברות לנקודת האחדות. של למעלה מהתחלקות. מה זה נקודת האחדות של למעלה מהתחלקות? אז בתניא, בפרק ל"ב, מסביר האדמו"ר הזקן, שכל היהודים יש להם נשמה אחת. נשמה אלוקית אחת. ושהם מאוחדים לגמרי מצד הנשמה. כל, נש... כל בן אדם זה בסך הכל גילוי של אותה הנשמה הכללית. ושהסיבה היחידה שיש חוסר באהבת ישראל זה רק מצד הגופים. זאת אומרת, בג... הנשמה התחלקה לגופים שונים. אז אם אנחנו שמים בדגש את הגוף, את הנפש הבהמית, אז הגופים ייצרו הפרדות, הבדלות, ולמה אני שונא מישהו? כי הוא לא מסכים כמוני, כי הוא לא, הוא לא מסכים איתי, הוא לא חושב כמוני, הוא לא נראה כמוני. זה הסיבה לשנאה, חוסר הסכמה, חוסר ראייה של דברים אותו דבר. אני שונא אותו בגלל שהוא לא אני. איפה הוא לא אני? בנקודת ההתחלקות. איפה זה נקודת ההתחלקות? בחיצוניות, בגופים, לא בצד הנשמה. אז אהרון היה בעצם, לצורך העניין, מלמד אותם את פרק ל"ב בתניא, עושה להם שיעור, וככה הוא היה מחבר אותם לנקודת האחדות של הנשמתית שלהם, נקודת האחדות של למעלה מהתחלקות. וכשהוא חיבר אותם לנשמה שלהם, אז הוא הצליח לייצר אהבה. כי הוא פשוט הסביר להם שהם כולם אחד, שאנחנו עם אחד ושאנחנו מחוברים. ויש להוסיף שעניין זה מרומז גם בשמו של אהרון. הר, זה בין הא' לנון, יש לנו הר, הוא עניין אהבה. האהבה. והקדמת האלף, אהרון, מורה על שורש האהבה, א' שלפני ההר, מבחינת פלא, אני אף פעם, לא, לא הבנתי, תמיד שהרבי עושה משחקים עם אותיות, קשה לי. שלכן האהבה היא אהבה רבה, שזהו החילוק שבין אברהם לאהרון, שאף ששניהם בקו החסד והאהבה, מכל מקום, מידת החסד והאהבה של אברהם היא במדידה והגבלה של סדר ההשתלשלות, ומידת החסד והאהבה של אהרון היא חסד ואהבה של למעלה מהשתלשלות. וואו, לא ידעתי שהחסד של אהרון נחשב לחסד גבוה יותר מהחסד של אברהם אבינו. מידת האהבה והחסד שלו, לפי מה שהרבי זה חידוש. עכשיו, אז בגדול הוא אומר שגם העניין של אהבה מרומז פה בשם שלו, אה, אהבה רבה אפילו, כי אהה, אהרון, אז א ה זה רשת תבות, א'ה זה ראשי תיבות אהבה, והריש זה ראשי תיבות רבה, והנון פשוטה, אהרון, אה, מורה על המשכת והתפשטות בחינת האהבה הרבה, למטה, לכל בני ישראל. אוקיי, י"א, אני בעוד י"א. ובפרטיות יותר מודגש, בעניינו של אהרון, חיבור והתאחדות בית הקווים דה המשכה והעלאה. מעניינים העיקריים של אהרון הכהן, הוא עניין ברכת הכהנים מצוות עשה מן התורה שיברכו הכהנים את ישראל בכל יום בנשיאת כפיים, שישנו גם בזמן הזה בחוץ לארץ בכל יום טוב. ובארץ ישראל, בכל יום. יש אגב עניין כזה שאשכנזים או בחוץ לארץ לא מברכים את אה, ברכת הכוהנים האלה על זה, אלא אם זה ביום טוב, ובארץ ישראל מברכים ממש בכל יום. אה, כשהרב מניס היה בארץ בגלל שהוא כהן, אני ממש רציתי שהוא יעשה לנו ברכת הכוהנים, אבל הוא לא נוהג לברך ברכת הכוהנים שלא ביום טוב, אז זה היה קטע. אה, לא, לא זכינו. עד שהוא יהיה פה באיזה יום טוב בעזרת השם. כל תפילה מן התפילות שביום, אוקיי. עכשיו, מה העניין של ברכת הכוהנים? קשור בדיוק למה שהסברנו עם הבתי מקדש השונים. הכוהנים רוצים לחבר בין העליונים לתחתונים על ידי ברכת הכוהנים. מה זה אומר? אמרנו שהבית מקדש ראשון הוא היה אור מאוד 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 גבוה, שהבני אדם לא יכלו לקבל ולספוג. בית מקדש השני היה אנושי הרבה יותר, אבל האור לא היה מספיק גבוה, אז זה גם חייב. ובית מקדש השלישי זה החיבור ביניהם. ברכת הכוהנים, הרעיון שלה זה לחבר בין הברכות, ברכה זה מלשון בריכה, יש בריכה של ברכות לכל אדם ולכל עם ישראל. הברכה היא בסך הכל אנחנו מורידים אותה מלמעלה למטה, היא כבר קיימת. יש הרבה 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 ברכות, הם כבר קיימים, כל העניין זה איך אפשר למשוך אותם למטה. אז יש בריכה מלאה בברכות, וזה אור מאוד מאוד גבוה, והאדם למטה לא יכול בהכרח, הוא לא כלי לקבל את הברכה הרבה פעמים. לפעמים פעם השם רוצה לתת לך שידוך, לתת לך שפע, לתת לך פרנסה, לתת לך איזשהו משהו, עבודה חדשה. אבל אם אתה לא כלי לדבר, אז הוא לא יכול להוריד את הברכה למטה. אז הכוהנים הם רוצים לגשר בברכת הכוהנים בין האור העליון של הברכה לבין האור התחתון של עם ישראל שצריכים לקבל את הברכה. שזה קשור לעניין של שלוש. ועל פי זה יש לומר הרמז במספר שנותיו של אהרון, אהרון בן שלוש ועשרים ומעט שנה במותו בהור ההר. שנוסף על השלמות של 120, כשנותיו של משה רבנו, התורה אומרת שגם אצלו יש את העניין של שלוש. מה זה שלוש? שלוש זה מה שאמרנו, חיבור ההפכים. חיבור שני הקווים על ידי בחינה שלישית שלמעלה מביניהם. עכשיו כמובן הוא מדבר פה עוד על החודש של אהרון והמשמעות של זה. שהחודש החמישי באחד לחודש זה בעצם כל מה שמתחיל, אנחנו מתחילים להתכונן לאלול, לחודש אלול, אני לדודי ולדודי לדודי לי. מה זה אני לדודי ודודי לי של חודש אלול? עוד פעם החיבור הזה, אני לדודי זה האדם, הלמטה, הבן אדם עושה פעולה של התקרבות לאלוקות, ודודי לי, האלוקות מתקרבת לאדם. חודש אלול בא לחבר שוב לקראת החגים. לאחות שוב את הפערים האלה שבין החוויה האלוקית לחוויה האנושית. וכמובן, אנחנו חייבים להמשיך להוראות בפועל. חשוב מאוד, הוראות בפועל מכל הדבר הזה שלמדנו פה. אז ככה, אנחנו צריכים ללכת בהליכ... ב... בדרכיו של אהרון, שיום הסתלקותו הוא בחודש החמישי ב-1 לחודש. כציווי והוראת המשנה במסכת אבות. הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זאת אומרת, משנה פרקי אבות אומרת לנו, תהיה לכל אדם, לכל יהודי, היא נותנת להוראה, תהיה כמו תלמיד של אהרון. כן? תאהב את הבריות, ותקרב אותם לתורה, ותרדוף שלום. אז זה מה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים ללכת בדרך שלו ולנסות ממש לפתח את התכונות האלה בעצמנו. ואיך אנחנו עושים את זה? כמו שהוא עשה את זה. איך הוא עשה את זה? הוא גילה את נקודת האחדות של למעלה מהתחלקות. איפה כולנו אחד? איפה כולנו בעצם אותו דבר? בצד הנשמה. ההתחלקות, פריפריה, מרכז, ימין, שמאל, חילונים, דתיים, טה-טה-טה-טה-טה, זה מצד הגוף. מצד הנשמה אנחנו אחד, אז על ידי גילוי נקודת האחדות של למעלה מהתחלקות, אנחנו מקרבים את הבריאות גם אחד לשני, אנחנו רודפים שלום, אנחנו רודפי אהבה, ואנחנו מקרבים לתורה. אנחנו פועלים את שלושת הדברים האלה בבת אחת, על ידי חיבור אנשים לנשמה שלהם. ובפרטיות יותר, על פי דיוק לשון המשנה, הוו מתלמידיו של אהרון, זה ציווי, לשון ציווי. שאין זה רק סיפור על דרך ההנהגה של אהרון, ולהגיד כאילו, אוי, זה הנהגה, איזה מידת חסידות יפה זה לקרב אנשים לתורה, ולרדוף שלום, אלא מדובר פה ציווי. כשכתוב ההבד זה אומר ציווי. וגם, ברגע שמצווים אותך לעשות משהו, זה גם נקרא נתינת רשות ויכולת להיות מיטב מידיו של אהרון. זאת אומרת, אם אני מצ... ברגע שפרקי אבו... אבות צוותה עלינו לעשות משהו, היא בעצם אמרה לנו, זה אומר שאתה יכול. דיברנו על זה פה בעבר, שלא מצווים אף פעם משהו שבן אדם לא יכול לעשות. אחרת, אי, אי, אי. אני, לא אגיד, אני יכול להגיד למישהו, אני מצווה עליך להביא לי כוס מיץ תפוזים, כי אני יודע שהוא יכול לעשות את זה. אני לא אגיד לו, לא. אני מצווה עליך לעוף לשמיים. הוא לא, יודע, הוא לא יכול לעוף לשמיים. ציווי זה תמיד חייב להיות משהו שחייבים. אז אם כולנו מצווים לאהוב את הבריות, לרדוף שלום ולקרב אנשים לתורה, זה אומר שאנחנו יכולים. יש לנו רשות וכוח. Uh, ושימו לב, תלמידיו של אהרון, די כזה הנוסח, בלשון רבים. למה המשנה לא אמרה תלמידו של אהרון? למה תלמידיו של אהרון? שאנחנו צריכים להשתדל בקיום הנהגתו של אהרון, של להיות יחד עם הרבים, להיות כל הזמן עם הכלל, להיות מחובר, לתפוס את עצמך כחלק מהכלל. מי שיותר אוהב את, את הפרטיות, את היחידות, את הלבדות, זה לגיטימי, אבל צריכה להיות פעולה של כן לחבר את עצמי גם לכלל. שעל ידי זה נתווסף בזה יותר מצד העניין של קנאת סופרים תרבה חוכמה. הרבה די כאשר ריבוי אמיתי הוא בלי גבול, היינו לא רק באופן של בכל מאודך, מאוד שלך, אלא לגבי... ש... שבעצם על ידי שנתחבר יחד ונראה שכולם הם תלמידים של אהרון, ואני ארצה להיות תלמיד של אהרון, ואני אראה שגם מי שסביבי... פועל כתלמיד של אהרון, זאת אומרת מקרב אנשים לתורה, רודף שלום ואוהב את הבריות, זה ייצר קנאת סופרים חיובית. טובה, קנאת סופרים שבעצם אנחנו נרצה להרבות עוד יותר באיך שאנחנו נרצה להיות כמוהו וכמוהו וכמוהו, כמה שהם מקרבים, כמה שהם אוהבים, ואז אנחנו כל הזמן נוציא מעצמנו עוד, עד בלי גבול, יכולת של אהבה וקירוב. ויש להוסיף ולהדגיש את הקשר והשייכות של אהבת ישראל לגאולה העתידה. לא רק מפני שביטול, זה החלק הכי חשוב בשיחה, לא רק מפני שביטול הגלות הוא על ידי ביטול סיבת הגלות, שבא על ידי ההפך של אהבת ישראל, שהרי בעומדנו לאחר סיום מעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות, לאחר סיום כל מ"ם המסעות במדבר העמים, נמצאים כבר על ירדן יריחו, דרגתו של משיח, על סף גאולה, ובוודאי שכבר נתקנה סיבת הגלות. שימו לב, זה מטורף מה שהרבי אומר פה. כל היום חופרים לנו מי שמתחיל חודש אב, מי שמתחיל מן המצרים, אתם בגלות כי יש לכם שנאת חינם, יצאתם, יצאנו לגלות בגלל שנאת חינם, רק אם נתקן את שנאת חינם נ, נצא מהגלות, ר, אנחנו נסיים את הגלות רק אם נתקן את הנושא של שנאת חינם, כל הזמן מכניסים לנו את זה. ואומרים לנו שבעצם יש לנו מלא שנאת חינם, ובגלל זה אנחנו בגלות ואנחנו אשמים, וזו הסיבה שיצאנו לגלות, והדרך היחידה לסיים את הגלות, זה אם נתקן את הנושא של שנאת חינם. נשמע טוב, נכון? הרבי בא ואומר, במהפכניות הגאולית שלו, שאת הנושא הזה של סיבת הגלות, נושא שנאת חינם, כבר תיקנו מזמן. תיקנו את זה כבר. אנחנו כבר מתוקנים, אנחנו ב... ב זה כבר לא הסיבה שאנחנו בגלות. כי אנחנו סיימנו לברר ולתקן את כל התיקונים ועמדנו בכל הניסיונות וחווינו את כל הטראומות ואין אין ניסיון שהעם שלנו לא עבר ואין תיקון שלא תיקנו ואין בירור שלא ביררנו. הדבר היחיד שעכשיו מחזיק אותנו מלחוות את הגאולה בפועל זה פשוט שאנחנו לא מקבלים פני משיח. אנחנו עדיין לא בתודעה של כאילו להיות מוכנים לטוב הזה. אז דיברנו על זה שבוע שעבר, המעבר הזה מעבודה של מרע לטוב, לעבודה של מטוב לטוב יותר. להיות מוכנים לחיים טובים. להיות מוכנים, אנחנו כל הזמן מצפים לגרוע ביותר, אנחנו כל הזמן מגדירים את המציאות כמציאות שהיא במהותה בעייתית, שבורה, מסוכנת, שלילית, ולא יכול להיכנס אור משיח. למצב כזה, וזו החשיבות כל כך הגדולה של השיעור הזה, הכנה מנטלית לגאולה, קראתי לסדרת השיעורים האלה, כי זה בעצם שיעורים שכל השיחות האלה, מה שהרבי מנסה לעשות לנו בדבר מלכות, זה להכין אותנו, שהמוח שלנו יהיה מוכן כבר לקלוט אור של משיח. אם אנחנו נהיה מוכנים אנחנו לקבל אור של משיח, זה יגיע. אז איך הנושא של אהבת ישראל נכנס פה? לא שבגלל שאין אהבת ישראל אנחנו בגלות, ורק אם יהיה אהבת ישראל אנחנו נצא מהגלות. זה לא העניין. שימו לב מה כן העניין. ההדגשה של אהבת ישראל היא, בתור טעימה ועד התחלה דגאולה אמיתית והשלמה, הקשורה עם נקודת האחדות של למעלה מהתחלקות, שמודגשת באחדותם של ישראל מצד בחינת היחידה, הדרגה החמישית שבכל ישראל בשווה, שהיא ניצוץ מנשמתו של משיח, יחידה הכללית. זאת אומרת, למה אתה צריך לאהוב כל יהודי? קודם כל כי הוא אתה ואתה הוא ואתם אחד. דבר שני, לא בגלל שאם אתה לא תאהב אותו אתם תישארו תקועים בגלות, אלא כי בוא תתחיל לטעום איך זה ירגיש לך בימות משיח. בימות משיח אתה תאהב כל יהודי. תתכונן, תתרגל. תתחיל לטעום את זה, תתחיל לחוות את זה. בימות משיח, הניצוץ המשיח שבכל אחד יהיה בגלוי. והמשיח עצמו יאיר את הנשמה של כולנו ויראה לנו את האחדות, כמו שאהרון הכהן עשה, כמו שהרבי עושה, כמו שהאדמו"ר הזקן עשה. המשיח יאיר לכל העולם, ובפרט לעם היהודי, את כמה הם מאוחדים ומחוברים, ויהיה אהבה מאוד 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 גדולה. אז האהבה הזאת, בואי בוא תתאמי אותה מעכשיו, בואי תרגישי אותה מעכשיו. זאת אומרת, העניין זה לא שאת צריכה להתחבר לאהבת ישראל, כי אם לא, את לא תתקני את הגלות, אלא בשביל שתתחילי כבר להיות קצת מוכנה וערוכה לגאולה. שהגאולה לא תהיה שוק יותר מדי גדול למערכת, שהיא לא תהיה זרה מדי לאופן שבו התרגלנו לחשוב. אנחנו חושבים חרדתי, אנחנו חושבים טראומטי, אנחנו חושבים שלילי. וגאולה לא יכולה להיכנס לשם. אז כדי שהגאולה תיכנס, אפילו אהבת ישראל שלנו צריכה לעבור מאהבה שלילית, שזה אומר, אני אוהב בגלל שאני מנסה לתקן את הרע של שנאת חינם, לאהבה חיובית. אני אוהב כי אני עוד שנייה בימות משיח, ואני רוצה כבר להתנהג כמו שאני אתנהג בימות משיח. ויש לקשר זה, רגע, איפה אני? איפה אני? עברתי עמוד? רגע, רגע, רגע. כן. לק... ועל פי זה יש להוסיף בפירוש ממקרבן לתורה שהכוונה היא לקירוב ללימוד תורה של הגאולה העתידה, תורה חדשה מאיתי תצא. ואת זה הוא מקשר עם מאמר המשנה במסכת אבות בפרק של שבת זה, רבי שמעון אומר, הו זהיר בקריאת שמע ובתפילה. רבי שמעון, הוא, שבמשנה הזאת הוא רבי שמעון בן נתנאל, שנמנה לפני זה בין חמשת התלמיד, התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי. ולכן הוא נקרא רבי שמעון. לא, אה, אה, ולמה הוא נקרא רבי שמעון? לרמז על שייכות שיש לו לרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, אפילו שמדובר פה על רבי שמעון ב, אה, אה, רבי שמעון בן נתנאל. כי כשאומרים בדרך כלל רבי שמעון, הכוונה היא לרשב"י, אבל מנסים לרמז במשנה אליו. למה? כדי להדגיש את הנקודה שקירוב אנשים, קירוב אנשים לתורה, מגיע על ידי לימוד פנימיות התורה, כרשבי מארי דה כי כתוב, עכשיו כתוב פה ככה, הם אמרו שלושה דברים, אה, רבי שמעון אומר, הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה. זהיר, זה קשור לפנימיות התורה, זוהר, מלשון זוהר. <אח> תהיה זוהר בתפילה שלך וב... ובחיבור שלך לפנימיות התורה. ככל שאתה תהיה יותר מחובר לפנימיות התורה, אז אתה תוכל יותר להיות באהבת ישראל, יותר להיות בקירוב אנשים לתורה, ויותר להיות מחובר לקריאת שמע ולתפילה. רגע. הנקה מיוחדת של חקלחית וסקולה בלבד. כן, אז הנה, זהיר מלשון זוהר ואור, כמו זוהר הרקיע, שאף שעיקר עניין הזוהר והאור נעשה על ידי לימוד תורה, תורה אור, מכל מקום משתדל רבי שמעון, בטובתם של אלה שעדיין לא הגיעו לדרגה של תורתו אומנותו, שגם אצלם יהיה עניין של זוהר והור על ידי קריאת שמע ותפילה. ויש לומר שההוראה ונתינת כוח לזהירות בקריאת שמע ובתפילה על ידי רבי שמעון, היא שרבי שמעון שתורתו אומנותו מכניס את הזוהר ואת האור שלו בקריאת שמע ותפילה. ונמשכת מדרגת האחדות של למעלה מהתחלקות, שעל ידה נעשה חיבור שני אופני עבודה של תורה. אז שוב אנחנו רואים פה את הנקודה הזאת של להגיע לנקודת האחדות של למעלה מהתחלקות. אנחנו הרבה פעמים מחלקים תפילה, לימוד, תורה. קריאת שמע, מצוות, לא, לא, לא. תמצו את הנקודת החיבור. הכל זה אחדות אחת. הכל זה החיבור שלנו עם השם. אהבת ישראל, חיבור שלנו עם השם. אמונה, חיבור שלנו עם השם. מצוות, חיבור שלנו עם השם. תפילה, חיבור שלנו עם השם. לימוד תורה, חיבור שלנו עם השם. קיום הלכות, חיבור שלנו עם השם. ברגע שאנחנו מבינים שהכל זה בסך הכל מדיום לחבר אותנו עם האינסוף, לחבר אותנו עם הבורא, אז הכל נהיה אחד. נגלה, גמרא זה חיבור עם השם, פנימיות זוהר, חסידות, חיבור עם השם. הכל זה רק הזדמנות להתחבר עם השם. אתה הולך לעבודה, למה להתחבר עם השם? אתה מקים משפחה, למה להתחבר עם השם? אתה אוכל, למה להתחבר עם השם? הכל בסוף מתחבר. אז אתם זוכרים את האחד הזה שדיברנו עליו, אחד, שתיים, שלוש. שהאחד הוא היה, אבל ממקום שלא היה אף אחד אחר. האחד היה הרמוני. ושלם, אבל זה כי לא היה אף אחד אחר. אחרי זה שתיים יש לי מאבק. יש את השם ומה שהוא רוצה, ויש אותי ואת מה שאני רוצה. יש רוחני ויש גשמי. יש על-טבעי ויש טבעי. יש, יש אופטימי ופסימי. יש דת וחול. זה החלוקה, זה שתיים. שלוש, זה ההתמזגות. פתאום כל העניינים וכל הדברים מתמזגים שוב עם האחד. אם רץ לבך, אם התפזרת, שוב לאחד. הכל חוזר לנקודה של האחד. טוב, פה הוא מסיים ואומר שעכשיו הולכים להתחיל ראש חודש אב, כדאי מאוד להקפיד על אה, אה, לסיים מסכתות. יש קטע בחב"ד מטורף, שבעצם התשעה ימים האלה הם ימים מאוד מאוד עצובים, מאוד קשים. Uh, ימים של אבלות, אסור לאכול בשר, אסור לשמוע מוזיקה, אבל החסיד, החסידות רוצה להפוך את החושך לאור, היא רוצה להפוך את הימים האלה לימים טובים וחיוביים, כי גם הרי תשעה באב הוא הולך להיות היום שבו uh, בעצם אנחנו נחגוג את בית המקדש השלישי, זה הולך להיות יום של ששון ושל שמחה ושל אור. אז איך אנחנו מעודדים את המעבר הזה מחורבן ואבלות לימים של שמחה? איך אפשר לעשות? אולי נבטל את המצוות? אולי נבטל את ההלכות? אולי נגיד שמה שחכמים אמרו כבר לא רלוונטי, לא צריך לצום יותר, לא אפשר לשמוע מוזיקה, אפשר לשמוח, אבל הרי אי אפשר לעשות את זה, כי ההוראות של חכמים הן נצחיות, וכל דבר שיהיה ביטול של דברי חכמים ושל התורה, זה יהיה תוהו, זה יהיה ההפך. אז מה עושים? בודקים איך התורה עצמה מאפשרת הפיכה. תחמים אמרו ככה, תשעה הימים האלה הם ימים קשים, אבל יש יוצאים מן הכלל. אם אתה עושה סיום מסכת, אם יהודי סיים מסכת בגמרא, היום הזה, שהוא, כשהוא עושה את הסיום מסכת, אין בו אבלות בכלל, אין בו דיני אבלות. אפשר לשמוע מוזיקה, אפשר לאכול בשר, אפשר לרקוד, אפשר לשיר, האבלות מתבטלת. אז חסידים אמרו, וואו, זאת אומרת שיש פה נתיב לביטול החושך והעצב והגלות בתוך ההלכה, בתוך גבולות התורה, בלי לשבור את ההלכה בכלל. ולכן אנחנו נפעל על זה, אה, אם עושים סיום תורה. אבל אנחנו לא נתייחס לזה כאילו, איך, איך, איך דתי רגיל חושב על זה. אם יצא במקרה. שסיימת מסכת בתשעה ימים האלה, אז הנה, זכית, יש לך יום אחד שהוא בלי דיני אבלות. חסידים אומרים, בוא נתכנן מראש שיהיה לנו סיום מסכת בתשעה ימים האלה. ויותר מזה, כל יום מהתשעה ימים האלה אנחנו נעשה סיום מסכת. ואז מה, מה קרה? ביטלנו את כל התשעה ימים, את האבלות של התשעה ימים, הפכנו אותם מתשעה ימים של עצבות לתשעה ימים של שמחה. זה מטורף. זה ממש לעקוף, זה האק. Ha כמו שאומרים לייפהאק, אז זה לייפהאק של העולמות. לעשות סיום מסכת, להפוך, אה, ש שהוא מצטט פה, שכתוב אה, בטור וברמה, זה נפסק לשולחן ערוך. כי חזינה צורבא מרבנן דשלם מסיכתא אבידנה יום טבע לרבנן. זה הופך להיות יום טוב. כולל גם ההוספה בצדקה, להוסיף גם בצדקה שמקרבת את הגאולה. ובעריכת סיומים ברוב עם הדרת מלך, להזמין כמה שיותר אנשים לסיום מסכת, לאחד רבים מישראל בשמחה לגמורה של תורה, להביא גם את הקטנים, את הילדים. הוא אומר פה לא רק קטנים בידיעות, אלא גם קטנים בשנים, הוא צוחק ככה, שכשהוא אומר להביא את הקטנים, לא הכוונה רק להביא אנשים שהם קטנים באיזה שהם לא יודעים הרבה תורה, אלא גם ממש להביא כפשוטו ילדים לסיומי מסכת. Uh, לעשות הרבה יומי מסכת חגיגיים, שמחים, טובים, דווקא בתשעה ימים האלה, כי הסיום יהיה בעצם, יוביל ל ל למקום הזה שאנחנו מתחילים להיפרד מהרע של החיים שלנו, להיפרד מהשליליות ולהאמין שיכולים להיות לנו חיים טובים, שמחים, קדושים, מאושרים, שאנחנו יכולים להיכנס לימות משיח. ויהי רצון שהדיבור וההחלטות הטובות בכל הנזכר לאל, ימהרו ויזרזו ויביאו בפועל, ובגלוי ממש, את החוזק והתוקף של הגאולה השלישית ושל בית המקדש השלישי. מה אמרנו שזה החוזק והתוקף של בית המקדש השלישי? החיבור הזה בין האור העליון הגבוה לבין הכלי התחתון, שבעצם גם הכלי הוא ערוך ומוכן ובשל לאור מאוד גבוה, וגם האור מצליח להאיר במלוא עוצמתו, ונוצר את החיבור הזה של השלוש, של ה... שניים שהפכו לשלוש. ובפשטות שנוסף לכך שכבר סיימו את כל פרטי מ"מ בית המסעות במדבר, סיימנו הכל, עברנו את כל המסעות, מה לא עברנו? גירוס ספרד, אה, רוסיה הסובייטית, אה, מסך הברזל, לכדו שם היהודים, עצרו אותם, לא נתנו להם לעשות זה, אה, היינו בכל העולם, יהודים בהודו, בעיראק, במרוקו, בבין... זה שואה, הקמת מדינה, מלחמות, הקמת צבא, אה... עברנו חגים בכל ורסיה, קורונה, למדנו תורה, לימדנו תורה, הפצנו, עשינו הכל, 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 סיימנו את כל המסעות, אנחנו נמצאים מעבר לירדן, עוברים את הירדן עכשיו, מערבה, נכנסים לארץ ישראל, ובארץ ישראל עצמה הולכים לירושלים, עיר הקודש, לבית המקדש השלישי, עד לקודש הקודשים, כן? במערבו של בית המקדש, הכל זה מערבה, שבו נמצא הארון והלוחות, והקיצו ורננו שוכני עפר, ומשה והארון, בעל ההילולה, עמהם, שאנחנו נראה אותם, תדמיינו מה זה, תקלטו, תדמיינו לראות שישדרו בטלוויזיה, ערוץ 12, ערוץ 14, ערוץ זה, אהרון הכהן, קם לתחייה, משה רבנו, קם לתחייה, אתם רואים איך הם נראים, אתם רואים את הפנים, אין, אין, אין תמונות שלהם, אנחנו פעם ראשונה נראה איך הם נראים, אנחנו רק יודעים שיש להם זקן. וכל הצדיקים ונשיאי ישראל עימם. וכמובן, הרבי לא יכול שלא לדבר על מי שהוא הכי מתגעגע אליו, והכי מחכה שהוא יחזור. כבוד קדושת מורי וחמי, אדמו"ר נשיא דורנו, אדמור הרי"ץ, הרבי הקודם, מחכה לו שיתעורר גם ביחד עם נשמות בגופים של כל בני ישראל שבנורנו, זה כל החיילים הקדושים, הצדיקים, ש... שמתו בכל מלחמות ישראל. כל ה... הנרצחים בנובה, הרוגי מלכות, שבזכותם אנחנו יכולים בכלל לשבת פה היום, בזכות שהם נתנו את החיים שלהם עבורנו. בנערינו, בזקנינו, בבנינו ובבנותינו, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל, וכולם יחדיו לומדים תורה חדשה. תורה חדשה, תורת החסידות, תורת משיח, תורה ש... שהמשיח ילמד את כולנו. אלה... אל כל ישראל, אלה דייקה, מראה באצבעו ואומר, אלה, אלה, בגלוי ובתוקף, מיד, תכף ומיד ממש. אז לא בקרוב, אלא תכף ומיד ממש. שיהיה שבוע טוב ומבורך, תודה רבה שנכנסתם, שהקשבתם, שהייתם. <ש> <ש> כמו שאני, אני רוצה לשלוח לכם פה שוב את האתר של מועדון נתניה החדש, אני ממש רוצה שתירשמו. ושנוכל לעשות שנה מדהימה יחד במועדון הזה, ושתוכלו לעבור תהליך של לימוד טניה רציני, מעמיק, יסודי, ולראות את מה שזה עושה לחיים. זה עושה המון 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 טוב לחיים. אז יום שלישי הקרוב, יש הרצאת מבוא ללימוד טניה בירושלים. בשני אנחנו לומדים שער האיכות והאמונה ברמת גן. במוצ"ש דבר מלכות, אתם יודעים, ויש קורס ייעוד ברביעי בספטמבר, קורס למציאת ייעוד, ארבעה מפגשים, עוד לא פרסמתי על זה מספיק פרטים, אני לא הגעתי לזה, אבל מי שמעוניין גם שיכתוב לי ואני אשלח לו את הפרטים על זה. שבוע טוב, תודה רבה. שבוע טוב, תודה טוב, רבה. שבוע טוב. רבה. שבוע טוב, תודה רבה. יאה, אסתר. איזה כיף להתחיל את השבוע ככה. ברוך <laughs> השם. תודה. או אפילו אפרת נכנסה, קלה, רבקה, איזה הרכבים יש פה היום? אסתר וייר, תודה לכולם, כל מי שנכנס. ששבוע טוב ומבורך. איזה אפרת נכנסה. אליידן, כבר הכנת לנו. אליי, מקווה שהכנת לנו איזה שמונה סיומי מסכתות השבוע. <laughs> נאי דורש נאי מקיים, אנחנו רוצים לשמוע. אשכרה, אני לא זכיתי אבל אילת, איך עושים שמות, כאילו שיהיה כמה סיום של מסכות, כאילו אתה יכול לסיים רק מסכת אחת, לא? אנשים שונים. <נע kaip> ואז אתה כביכול... כשאת באה לסיום מסכת של מישהו, זה, זה פועל את הביטול אז, הזה על <נעוך> כולם. <נעוך> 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 אז כאילו, הבנתי. יש אומרים קדיש, ואתה כאילו, כשאתה בא לסיום מסכת, זה כאילו שאתה גם סיימת את המסכת. הבנתי. בגלל זה תמיד, נגיד הרב לוין, תמיד שהוא עושה סיומי מסכתות, יש להם שיעור יומי בבית כנסת יחזקאל, אז תמיד הוא מזמין את כולם לסיומי מסכתות, והוא אומר, המצווה נקראת על שם גומרה. זאת אומרת, אתה בא ואתה בסיום מסכת, זה כאילו למדת את כל המסכת מבחינה רוחנית. הבנתי, הבנתי. אז החסידים מתחלקים, כל אחד לוקח לו מסכת, כל אחד דואג לסיים אותה. יש גם מסכת שהיא מסכת סוטה. שהיא יחסית קצרה, ואם מתחילים אותה אחרי פסח, זה יוצא בדיוק בספירה של הימים, מתחילים אותה בפסח ומסיימים אותה בדיוק עכשיו. אז הרבה נוהגים ללמוד את המסכת הזו בתקופה הזאת כדי לסיים אותה בדיוק בתקופה הזאת. תגיד, ונשים כאילו אין עניין שהיא מדורה אה, או יסיימו מסכתות, או שיש אפשרות? <אז> אם אפשר. לא כל כך נהוג שהן לומדות גמרא, אבל זה לא אסור או משהו, הן יכולות. יש לימוד גמרא לנשים. אני חושבת שהיא לא יכולה לעשות את הקדיש של זה. אבל הכל זה יחד, זאת אומרת, הלימוד של הגבר הוא הלימוד של האישה, כי הם תומכים אחד בשני. לא, היא לא לומדת כדי להתחרות בשביל בבעלה או משהו, זה לא העניין. לומדת ללמוד תורה, מה קשור יאללה, אז בכיף, תלמדי. יש לימוד גמרא לנשים, יש. אבל שהן יכולות גם לעשות שהוא מסכת. לא, לא נראה לי שזה אני חושב שלא יכולה להגיד את הקדיש של זה, אבל היא יכולה לסיים פשוט. אתה יכולה לזין גבע קדיש, לא? אבל הוא לא סיים. אה, רק נסיים. מי שסיים אומר את הקדיש כאילו? כן. תודה רבה, שבוע טוב. תודה, שבוע, רב, שבוע רב, טוב. בקיצור, אין מנות מזה, ואתה תזמינו אותנו וזהו. ניסינו לעזור, אבל זה לא עובד. מעריך את זה, אני באמת צריך לתפוס את עצמי בידיים. יאללה, בכבוד. אחד אתה, אחד יוסף, אחד uh, זה. חלקו. ביי ביי.